בוקר טוב חברים, אנחנו בקרוב טסים לדרום אפריקה, ובדרום אפריקה אני מתכוון לעשות את הבנג'י גשר הגבוה בעולם. ולפני זה רציתי להתנסות בבנג'י בארץ, ואחרי חיפוש קצר מצאנו שהבנג'י הגבוה בארץ נמצא בפארק אקסטרים אקו. אז הנה אנחנו פה, הגענו לנסות. אז הפארק בעצם כולל שלוש חלקים שעוברים אותם לפי תחנות, וזה אמור לקחת כשעה וחצי, שזה כולל קיר טיפוס, קפיצת בנג'י, וכמו שאתם רואים מאחוריי, טיפוס בגובה, מה שנקרא, ואז לבסוף אומגה. אני באמת מסכנה, אני מסכנה לאובד. איך עוברים את החרא הזאת, תגיד לי? לאט ובזהירות. לאחר כמעט שעתיים סיימנו בפארק. כל תחנה עשינו כמה פעמים שרצינו, במיוחד התעכבנו על האומגה והבנג'י שממש נהננו בהם. המתקנים ממש מאתגרים וכיפים ושווה לבקר בפארק. מקווה שנהניתם מהסרטון ונתראה בטיול הבא. יאללה ביי חברים.